ולוגמס יום 5. היי לכולם, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד ולוג. מס. תקשיבו, אני שרופה למשקה שיבולת שואל בטעם מגוזי לוז. זה לא קמפיין. כן ראיתי את כל העולם ואשתו עושים לזה קמפיין. הלוואי ותנובה אלטרנטיב היו רוצים לעשות איתי קמפיין. אני ממש אוהבת תחליפי חלב. באמת, זה ממש טעים לי. מעבר לזה, זה ספציפית ממש טעים בגלל האגוזי לוז. זה נותן לזה טעם של נוטלה. הבאסה, שזה טיפה יותר יקר מהסויה וניל, שגם אותו אני ממש אוהבת. יש כמה מותגים ספציפיים שאני כל כך אוהבת את המוצרים שלהם, שהחלום שלי זה לעבוד איתם. אהם, קרוקס. אני לא מבינה איך אני לא הפרזנטורית של קרוקס. כן, אני אעוף על עצמי. אני לא חושבת שאני איזה דוגמנית. לא של רגליים, זה בטוח. יצאו עכשיו עקבים של קרוקס. לא. אתם חייבים לראות את זה, זה פיפי בתחתונים. אז בלנסיאגה הוציאו עקבים מקרוקס. מי ינעל את זה? לא אני. אני אוהבת כשנוח לי. אני לא אוהבת עקבים כי זה לא נוח. וזה יקר ברמות. בעיניי זה לא יפה. אני מעדיפה את ה... קלאסי. אוו, מתחתי שריר. בכל מקרה, אתם לא מבינים כמה מכם תייגתם אותי בפוסטים שהעלו על זה, שזה ממש מצחיק, כי אז אני יודעת שאתם צופים בוולוגים שלי. עוד משהו שמלא מכם תייגתם אותי. אופה, יו, איך אני אגיע? מי שעוקב אחריי בסטורי, מוזמנים לעקוב. דיברתי על זה, שוקולית החליטו להחליף את האריזה. מה אתם חושבים לעצמכם? זה כל הילדות שלי. רק שתדעו שהם לא המקוריים, יש מקוריים אחרים ויש שם פרשייה מאוד מעניינת על תביעה. הם המקוריים, עליהם גדלתי. אחרי כל מה שקרה, עשו צילומים חדשים ממה שהבנתי. זהו, לא הולך להיות יותר ילדים. אני מרגישה כאילו אני עושה כאן פרסומות, אבל ליטרלי לא משלמים לי על זה. זה אני קניתי בסופר. לקח לי מלא זמן למצוא את השוקולית, ולא הבנתי מה, איפה זה? למה אני לא רואה את הילדים החמדמדים האלה? מפה לשם, הם יצאו במארז חדש שאין פנים, יש כולה כוס עם שוקו. זה לא אומר שאני אפסיק לקנות את זה מן הסתם. כי אתם יודעים, בסופו של דבר, מה שאני אוהבת זה השוקולית בפנים, הם לא שינו את השוקולית. אבל סתם כאילו, כל הילדות שלי הלכה לה, עכשיו הילדים לא יגדלו יותר על הפרצופים היפים של הילדים. אני סתם מגזימה, כאילו, עזבו. אני וניקיטה החלטנו שאנחנו שומרים את זה. אולי יום אחד זה יהיה שווה מלא כסף, סתם לא. אני קצת מתבאסת שלא שמרתי את המקורי, אבל הייתי קטנה מדי כדי לחשוב על הדברים האלה. יום אחד אני אראה את זה לילדים שלי ואני אגיד להם, אתם רואים את זה? זה היה בימים ההם, עוד כשהיה קורונה. אמא, מה זה קורונה? לא משנה, עזבו, עדיף שלא תדעו. אפרופו כל מה שדיברתי, יש לי שאלה מעניינת. מה הסימן היכר שלי? מה הדבר שאתם נגיד, לא יודעת מה, רואים בקניון או בסופר, ואתם אומרים, "Oh my God, זאת מיכל." מה לדעתכם מזוהה איתי? זה בטוח קורה לכם שאתם נגיד הולכים בקניון, אתם רואים איזה בגד שנורא מתאים לחברה שלכם, ואז אתם שולחים להודעה, "Oh my God, זה בול את." ועל הדרך, מה הדבר שהכי מזוהה איתכם? זה יכול להיות לא יודעת מה. שרשרת עם לבבות. קפה קר. היום זה היום האחרון של חנוכה. איך הזמן טס? כל השנה הזאת עברה לי כל כך מהר. זה מצחיק, כי בסוף אני אומרת את זה על כל שנה. לא, אבל האמת ש-2020 עברה לי מה זה לאט, בגלל כל הקורונה. בדיעבד אני מסתכלת על 2020, ואני אומרת, וואו, מה זה? זה כאילו היה שנה או 10 שנים? כל הזמן היינו בהסגרים בבית. ותמיד כשאני עם אנשים, אז הזמן עובר לי יותר מהר. וגם אני פחות בפלאפון. אז בפינת הוולוגמס שלנו, מי שצדקה לגבי איזה סרטון היה בפתיח הקודם, היא נועה אליאס. זה היה מהסרטון של השאלות תשובות על צהל. ואם אתם מלשבים הולכים להתגייס לצבא בקרוב, זה באמת סרטון ממש מועיל. אני גאה בעצמי שעשיתי אותו. עד היום אנשים הולכים ורואים אותו. כן, יש שינויים בצבא, מן הסתם, מלא דברים השתנו מאז שהשתחררתי. אבל יש שם גם דברים שהם תמיד יהיו רלוונטיים. זה מזכיר לי שממש בא לי לעשות מילואים. חייבת שבירת שגרה. בא לי לעשות דברים אחרים קצת. בא לי כזה לצלם לכם ולוג מהמילואים, כמו שאני בדרך כלל עושה.
עושה כשאני במילואים. וואו, בוא נדבר על זה שבסרטון הזה של הצבא, אני נראיתי שונה לגמרי. אני לא זיהיתי את עצמי. יש חבילה שבא לי להראות לכם, שהאמת שהיא יושבת כאן כל כך הרבה זמן. לדעתי יושבת כאן חודשים. האמת ששכחתי ממנה לגמרי. הגיע הזמן שאני אפתח אותה, אחרי כל כך הרבה זמן שלא עשיתי פתיחת חבילה. הנה אני עושה. אגב, אני אשמח לשמוע אם אתם אלה שאוהבים פתיחת חבילות, או שאתם לא אוהבים. אז החבילה הזאת מביוטי קר, מי שצופה בסרטונים שלי עוד כשרק פתחתי את הערוץ הראשי שלי, אז זוכר שתמיד כאילו הראיתי לכם קניות מביוטי קר. הייתי כל הזמן עושה לכם ממליצה ולא ממליצה. וואלה, הייתי אומרת שביוטי קר פעם היה מזוהה איתי. הוא ממש זול, כאילו הדברים שם מן הסתם לא איכותיים כמו משהו ברמה ממש גבוהה, אבל בשבילי זה מספיק. מרוב שעבר מלא זמן, אני כבר לא זוכרת מה הזמנתי. אוקיי, עכשיו נזכרתי מה הזמנתי. רוב הדברים כאן הזמנתי בשביל הקולקציה טיפור שלי, שאני חייבת לסדר אותה, ארגונית הזאת, לתכשירי ואביזרי איפור. זה מפלסטיק. חשבתי בעצם להכניס לזה כל מיני פדיות קוסמטיות, מדהים, כדי להסיר את האיפור, ויש כאן כזה פתח, יש לזה מכסה. הדבר הבא, קוראים לזה hang me up. זה מעמד לייבוש ויחסון מברשות איפור. אז הראיתי לכם מלא פעמים איך אני שוטפת את המברשות איפור שלי. פשוט מניחה אותן על המגבת, אחרי שאני מסיימת לחפוף אותן. וככה בעצם הן מתייבשות, אבל כל הקטע שהן קצת מאבדות את הצורה שלהן ככה, כי הן כאילו שוכבות על המגבת. בשביל זה יש את הדבר הזה, צריך להרכיב את זה. לוקחים את שתי החתיכות האלה, וככה מעבירים לאמצע. הופה, יפה. ממש גן חובה. כאן יש כזה מקום. וואו, ממש לימדתי אתכם עכשיו איך להרכיב פאזל של פאוטון. וזהו, הנה, ואז אפשר להעמיד את זה. בוא נראה שזה באמת עומד. הופה, יש כאן מקום ל-26 מברשות. פשוט לוקחים את המברשת ומלמטה מכניסים. בבקשה, הגומי ממש מחזיק את זה. טוב, קיצר, אהבתי. Thank you next. אז זאת ארגונית לתכשירי ואביזרי איפור. האמת שיש לי כזאת בול. יש את זה לא רק בביוטי קר, יש את זה גם באלי אקספרס, ונראה לי גם בשי אין. אז זה החדש מביוטי קר, וזה הישן. הדבר הבא הוא הכי גדול כאן, והכי כבד. מזוודת איפור, בחרתי בצבע ורוד. אני רואה בדרך כלל מאפות משתמשות במזוודה הזאת, וחשבתי שזה יכול להיות מגניב גם כאן לאחסן את האיפור. ככה זה נראה, זה מחולק לכל מיני חלקים. אוקיי, זה נפתח. טן, טלה. אפשר לשים כאן כל כך הרבה דברים, זה לא חייב להיות רק איפור. עוד איחסונים. האמת שפעם כבר קניתי את זה, ומאז הספקתי לאבד הכל. הייתה לי את הערכה הזאת עוד כשרק פתחתי את הערוץ. ערכת נסיעות, שאתם יכולים להכניס לכאן כל מיני חומרים, לכאן שמפו, אם לא בא לכם לקחת את כל הבקבוק, ספרי, וכולי וכולי. אז זה אני אשמור לטיסה הבאה שלי. ארגונית הבאה היא גם לתכשירי ואביזרי איפור. אפשר גם להכניס לזה פדים, לא יודעת, נייר, רן הערף, יש לזה גם מכסה. הארגונית הבאה היא ללקים ותכשירי טיפוח. יש לי קולקציית לקים לא גדולה, פשוט אני שמה את הכל בתוך קופסה, ובא לי שזה יהיה הרבה יותר מסודר. אני צריכה להרכיב את זה. יש כאן גם מסמרים קטנים. זה המעמד של זה. הארגונית הבאה. זה גם... אימא. כמעט הפלתי את זה. ככה זה נראה. אימא. כמעט כל דבר אני מפילה. זה פשוט מגירות קטנות כאלה. ויש את המשטח הזה, ככה שאתם... אופס. מזל שזה לא נשבר. עוד ארגונית? כמובן, איך לא. עד עכשיו השתמשתי בסתם קופסאות בשביל האיפור, פשוט זרקתי דברים לקופסאות. אמרתי, לא, אני צריכה משהו שהוא קצת יותר מסודר מזה. אופה. אז אפשר כאילו לשים את זה בנפרד, אפשר גם אחד על השני. אז כן, אפשר לשים כאן כל מיני... ויש כאן מגירה... אימא לי, אני... וואי, לא יודעת מה יש לי היום. הדבר האחרון זה כלום. זהו. אני אסדר עכשיו את כל הבלגן הזה. אני אקשיב לפודקאסט החדש, רוצה להרים לה בטירוף, ואני כל כך גאה בה. ואחרי שאתם רואים את הוולוג הזה, אני ממש אשמח אם תלכו לפרגן לה, ללכת להקשיב לפודקאסט למי שאוהב פודקאסטים, אולי זה יעניין אתכם. אחותי סיוון הוציאה פודקאסט בספוטיפיי, קוראים לו מכשפה מספר 4, אז היא הולכת לדבר על מלא נושאים בפודקאסט שלה, והיא קראה לפרק הבעיה שלי עם אהבה. אז בתקציר של הפרק היא רשמה, לא היה לי חבר רציני מאז התיכון, מתרחקת מאהבה, וכשיש לי קרש זה נדיר. סיוון מצוב מדברת על סיפורי העבר ומספרת סוף סוף למה אין לה מישהו. אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה של הפרק הראשון שלה. מתחילים.
טוב, ברוכים הבאים לפודקאסט החדש שלי. סיימתי לסדר, מתחת לשולחן עבודה שלי יש מלא מקום לשים דברים, אז פשוט שמתי שם את החבילות במסודר, ובקופסה שפתחתי היום שמתי את כל הקרטונים והניירות. זה הולך למחזור, כמובן לא לזרוק לפח חברים, רק למחזור. טוב, אני רוצה עכשיו להרכיב את הארגונית הזאת של הלקים. אני חייבת להגיד שזה היה סיוט להרכיב את זה, כי הפרגים האלה כל כך קטנים, וגם היה לי קשה כאילו להכניס את הבורג וזה. קיצר, אני אישית לא ממליצה על הדבר הזה, זה גם לא נראה לי יציב. למה? יש לי הרגשה שזה עוד שנייה יוצא מהמקום. עכשיו אני אקח את כל הלקים מבולגנים לי בקופסה הזאת, ואני אתחיל לסדר אותם כאן, בתקווה שזה לא יתמוטט. על הפנים. כנראה שלקים אני לא הולכת לשים כאן. חלק מהלקים כן נכנסים לכאן, וחלק ממש לא. אני אשאיר את הלקים בקופסה הזאת עד שאני אמצא תחליף. טוב, אולי אני אשים כאן משהו אחר. כרגע אני אשים את זה למעלה. האמת שזה מתאים למעלה, לא? אתה יודע איזה יום היום? יום שמיני. לחג חנוכה שמח. היום החג נגמר. לא אכלתי את הסוף גניה. את הסוף? גניה. הבדיחה הלא מצחיקה שלך. מה? היה לך פה לכלוך. מה זה? למה אתה לא אומר לי שהמסקרה כאילו... לא, אני אומר לך על לכלוך. בואי, כמה כבר הערות אני יכול לתת בדקה לחמודה כזאת? טוב, המסקרה הזאת לא עמידה. למה בכית? לא בכיתי. שמעתי מרויה, ביום השמיני יש סגולה שאומרת שאם אתה בעצם לוקח דף וכותב עליו איזשהו משהו שאתה ממש רוצה שיתגשם, ואתה מחביא אותו בחנוכיה, ואתה באמת מאמין, אז זה יתגשם. אסור לך לספר לאף אחד מה רשמת שאתה רוצה שיקרה. מחברת ועטים. אתה מראה? לא, לזה לא ציפיתי, הייתי בטוח תגידי אל תראה, אל תסתכל, אבל אל תראה. וואי, זה אפילו לא חשבתי, אני הייתי באלם עכשיו שתבין. אין כזה, מה? אני לא מבין מה היא רוצה. כתבנו את מה שאנחנו רוצים שיתגשם. עכשיו צריך לאכול עוד? לא, אתה לא מקשיב? זהו, אז עכשיו הדלקת נרות בפעם האחרונה? פעם האחרונה, נתראה עוד שנה, כן, זה לא... כן, היה כיף. חנוכה חוזרת כל עוד אנחנו מזמינים אותה, אה? איזה משפט. תרשמו לכם במחברת. הבדיחות שלו לא מוצלחות. להדליק נר חנוכה. אמן. חנוכת המזבח. בול. בוא נכניס את ה... ואני שמה את זה פה. ואמן וזה יתגשם. מקווים שנהנתם מהחג. שנה טובה, צום קל, והרבה הרבה בריאות ואושר. איזה צום יש בקרוב? מה שבא לך. אוקיי. אני עושה בדיקת דם עוד מעט. יש לי צום 12 שעות. בעצם כן. עוד שנייה שנה חדשה, כאילו לא עזית, אבל... שיהיה לכם תמיד שנה טובה. גם בראש השנה, גם בראשון לראשון, גם בעשירי לשמיני, גם מתי שבא לכם. קיצר, תשמרו על עצמכם. רוצה לטעום את זה? זה בעצם שלוקים חמוצים. זה קפוא. ומה שאני מבינה, הירוק הוא הכי חמוץ. חמוץ. אבל טעים. לא חמוץ ברמה כאילו, וואו, הם רושמים כאן שזה אקסטרים. כן, האמת שלא... טעים. אהבתי. מה שבטוח, לא לחורף. לא. נשמור את זה עד לקיץ הבא. בינתיים אתם מוזמנים להירשם לערוץ ו... להפעיל את הפעמון, ללחוץ על לייק, ואם הגעתם עד לכאן, תרשמו חמוצים. אל תשכחו לחייך. לא, זה לא טוב. אז תמשיכו לחייך בכל זאת. לארוחת ערב, אני אשים לנו צ'יפס בטטה ופטריות. לאחרונה אני לא כל כך אוהבת את הנראות של המקרר, זה נראה כזה מבולגן מדי. נראה לי אני אוריד את כל המגנטים, כי אנחנו באמת לא משתמשים במגנטים חוץ מליופי. עכשיו הוא נראה נקי לגמרי. אני שמה לב שהמגנטים השאירו קצת סימן, וגם הוא קצת נשרט. טוב, אני אנקה אותו עם מגבון. חשבתי, בגלל שהמגנט הזה הוא לב, לשים אותו ככה באמצע, ככה זה יסתיר את המדבקה המוזרה הזאת שיש כאן. זה חמוד ככה, לא? אני אשים אותם בקופסה הזאת.
יש כאן מלא מגנטים שלא קשורים אלינו, אבל יש כאן גם מלא מגנטים של זיכרונות שלנו, שזה ברור שיישאר. אוי, איך זה ייכנס? אני אשים את הקופסה במחסן. אגב, אני ממש אוהבת כשיש באירועים צלם של מגנטים. אני תמיד כזה, "Oh my God, כן, אפשר בבקשה שתצלם אותי?" כי זה כיף, זה זיכרונות שאחרי זה נשארים. יש לי מגנטים עוד כשהייתי ממש צעירה, נגיד את זה ככה. ואני רואה את השינוי, איך הייתי פעם, איך אני היום. היוש. היי, מה נשמע? מה אתה אומר? וואו, זה נראה טיל. לא, אני לא מדברת על זה, אני מדברת על מה שמאחוריך. טוב, סבבה. אני יודעת שאתה יותר אוהב את המגנטים, אבל הנה, השארתי אחד. אחלה מגנט. נכון, זה ככה, זה נותן לזה לוק הרבה יותר נקי כזה. נכין שוקו חם, יש לי דודה. דודה. איזה מילה מצחיקה זאת דודה? נכון. יצא לכם פעם לחשוב על מילה וכזה פתאום בראש כל הזמן לחשוב מה? כאילו למה המילה הזאת נוצרה? דודה, רוצה לספר לנו מה אתה שותה? כן, אני בעצם שותה גיינר עכשיו, משקה חלבון. כי הוא הולך לחדר כושר אז הוא כאילו מנסה לפתח שרירים? לא מנסה, מפתח. כן. ויש לי ריח של שוקו וזה גם מטעם שוקו, כאילו ממש אחד לאחד. אנחנו רואים בית הנייר עכשיו. בדיוק עכשיו יצא החלק השני של עונה 5, חיכינו לזה מלא זמן, אז סוף סוף נראה את הסוף, לא לגלות לנו. כן, אתם אוהבים. וואי וואי וואי, אני לא יודעת עכשיו אם להעלות את הקטע הזה, כי אני פוחדת שיעשו לנו ספוילרים. בבקשה לא, אני סונת שעושים ספוילרים. אני לא עושה ספוילרים לאחרים, אז למה לעשות לי? למרות שלי לא אכפת מספוילרים. באמת? אתם אוהבים ספוילרים? אני כאילו מאלה שאם אתם מביאים לי ספוילרים, זהו, ביי. אז בתיאבון, ושיהיה לכם יום נפלא. ביוש!